לאח שלך לשחק חמוד. בן, בוא. בוא חמוד, בוא. בוא יפה שלי, בוא. בוא. ליטושי. לך לשחק. אלה חתולים עיוורים, אבל בריאים ומשחקים. מתלטפים, מאוד אוהבים בני אדם. מחפשים בית חם. שני אחים שמקבלים גם שובר בחינם לסירוס. קיבלו 2 חיסונים ו2 טיפולים נגד תולעים. כל מה שיקח אותך פשוט הסכם. מאוד חמודים. מבינים גם פקודות. באים כשקוראים להם. מי בא לי ליטופי? בוא, בוא. בואו לי ליטופי, בואו. בואו יפים שלי, בואו, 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 בואו. בוא, בוא חמוד, בוא. בוא. מעדיף לשחק. אחד זה שחור לבן והשני זה אפור. מאוד אוהבים ילדים. בוא יפה שלי, בוא, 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 בוא. בוא, תראה לי את הפרצוף שלך. תראה את הפרצוף שלך. תגידו שלום. תגידו שלום יפים שלי. שני גורים מקסימים מחפשים בית חם. בוא, בוא, בוא יפה שלי, בוא, בוא, בוא גם אתה, בוא. בוא חמוד שלי, בוא, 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 בוא. יפה, יפה, יפה. שום דבר מעניין. זאת רק מערכת. שרואים איזה יופי הם משחקים, קשה להאמין שהם עיוורים. אבל זה ככה. בוא, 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 בוא חמוד, בוא. בוא יפה שלי, בוא. בוא. פס, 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 פס. בוא. בוא, בוא יפה שלי, בוא. בוא. הם באים שקוראים להם. מאוד אוהבים ילדים ורוצים להגיע לבית חם ואוהב, לאנשים שמבינים ומעריכים שחתול זה יצור מאוד נקי, מאוד עדין, מאוד מתלטף ומעריך. הכל טוב, מחכה לי טלפון. יפה, יפה. בוא, תראה את הפרצוף שלך, נו. בוא, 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 בוא יפה שלי, בוא, בוא, בוא. חמודים. זקוקים לבית חם, ללא חצר. כי ברחוב נשאר בסכנות. מחונכים לארגז חול.